למרות שעברה שנה. טרם הסתיימה החקירה בנוגע להריגתו המתועדת של המפגין מוסטפה תמימי על ידי צה"ל. הסחבת בחקירה הניעה קבוצת פעילים לצאת בקמפיין שנוי במחלוקת, שמטרתו ליצור לחץ ציבורי שיביא למיצוי הדין עם האחראים. הסחבת בחקירת הפרשה לא הטרידה את הפרקליטות, אך מובילי הקמפיין דווקא כן, לכן היא המליצה למשטרה לפתוח בחקירה פלילית נגדם. אך האם יש בסיס ראייתי לפתיחת החקירה? אפשרות אחת שהפרקליטות מוטרדת מפרסום שמות של קצינים או חיילים, אבל פרסום שם של קצין או של חייל זה לא עבירה פלילית, אלא אם מדובר בנושא שצריך להעביר לצנזורה. אפשרות אחרת היא דיבה. יש פה קמפיין שמאשים ברצח, בפשע מלחמה, אנשים קונקרטיים. והוצאת לשון הרע יכולה להיות גם עבירה פלילית. בדרך כלל משאירים את נושא הדיבה לנפגע. הנפגע יכול להגיש תביעה אזרחית לפיצויים. לא יוזמים בדרך כלל, לא שלא בדרך כלל, אלא אף פעם, אני לא מכיר כזה מקרה. מה נשאר לנו? נשאר לנו פגיעה בחקירה, שיבוש הליכי חקירה. מההודעה של דובר משרד המשפטים בשם פרקליטות המדינה לא עולה שמה שמטריד את פרקליטות המדינה זה הפגיעה בחקירה כנגד החשודים בהריגתו של מוסטפה תמימי. להמלצת הפרקליטות לפתוח בחקירה למרות היעדר הבסיס הראייתי, עלולות להיות השלכות חברתיות נרחבות. אין ספק שחקירה פלילית שעילתה ש... היא ביטוי, יש לה אפקט מצנן במובן זה שהיא פוגעת ב... בנכונות של אנשים אחר, בעתיד, לעשות שימוש בחופש הביטוי שיש להם.